ודוד של השכן שלי קיבל את הסמגת, סיפרה אשתו של בן של אחותי. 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 שמיר ופטרוזיל נפגשים באפלה לפתור את המצב הנוכחי. ובניו יורק המציאו זן חדש של מחלה, ואיש אחד טוען שהוא אחי. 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 שיקרתי שאמרתי שהכל כל כך נפלא, צרים שלכם מתכנסים בתוך האפלה. ובניו יורק המציאו זן חדש, מחלה, מרגיש כל כך נפלא, מרגיש כל כך נפלא, אנחנו עם סגולה, אנחנו עם סגולה. אז למה לי פוליטיקה עכשיו? ערב טוב ליובל בנאי ולשלומי ברכה. ערב טוב. למה לי פוליטיקה עכשיו? זאת שאלה בהחלט לעניין, ואפשר אולי להסתדר בלי פוליטיקה, אבל תודו שניכם שגם בפופ יש פוליטיקה. תקראו לזה פופיטיקה, אבל יש. כל הזמן. נכון? בטח. אתם עשיתם תקליט מפלצות התהילה, שהמבקרים השתגעו אחריו, והקהל לא התרוצץ באופן מיוחד. זה היה פחות ממה שציפיתם. אתם הקדמתם את הקהל באיזה שנה, שנתיים. בשבילי זה, בשבילי אני חושב שזה יותר ממש ציפיתי. באמת? כן. למה ציפית? לפלופ? לא. אז מה? דבר ראשון, אני לא חושב שזה פלופ. לא, אני אומר למה ציפית? למה ציפיתי? ציפיתי שזה יהיה לזה קשה, כי זה חומר קשה, זה חומר שהוא טיפה, טיפה שונה ממה שעשינו עד היום. זה היה ניסיון וללכת לאיזשהו מקום, מחוזות שלא היינו בהם. ואני חושב שהם מקבלים את זה יפה, יחסית למה שעשינו. אבל עכשיו כשאתם יוצאים בקיץ להופעות במקומות פתוחים בפסטיבל ערד ביום שני הקרוב באצטדיון, אתם לא נשענים רק על מפלצות התהילה, אתם חייבים להביא את כל מה שהיה לכם. אנחנו לא יכולים להישען, כי אנחנו, יש לנו כבר 6 תקליטים, ומי שבא לראות אותנו רוצה לשמוע את כל השירים, מהתקליט הראשון עד האחרון. אז אנחנו עושים את כל השירים שלנו, את רובם כמעט. וזאת ההופעה, זו הופעה ארוכה שיש בה כמעט את כל השירים של משינה. מה מסתתר מתחת לכובעים? יש איזה הפתעות? שלומי, מה קורה אצלך? אצלי אני אפתח בסוף, אבל אני חושב שיובל יותר מעניין. כן? אנחנו עושים סרט עכשיו. אנחנו עושים סרט עכשיו על סרט של משינה, שאנחנו... זה סרט שעוד נספר עליו, אבל השיער זה בגלל שאני משחק 2 תפקידים בסרט. אני משחק אחד את עצמי, ואני משחק עוד תפקיד של אחד שמנסה להתנקש בי. וזה הבלונדיני? זה הבלונדיני, כן. יש לכם גם שיר כבר לסרט, נכון? יש לנו שיר לסרט. יש לנו כמה שירים לסרט. וזה יהיה בעצם שיר הקיץ שלכם, אני מבין. כן. שנושאו מישמיש. אז עכשיו הצטרפו אליכם איגי דיין, אבנר חודרוב ומייקל בנסון. מייקל ג'קסון גם. קדימה, לבמה. משינה. תודה. את הזה, את הזה. הקיץ, הקיץ הזה יהיה כנראה בפופ של האצטדיונים, הבסטה של המישמישים נגד הבסטה של הטוטים. משינה, אוהב אותך מישל. I'm not afraid to die.
משינה, מישמיש משינה. וסרט ישראלי חדש, שנקרא דאבל אג' באנגלית ובעברית להב חצוי.